הפרות, אני רואה אותה. היא מודיעה. תראה, תור שלם. לא נכון. הנה ההוכחה. הכלב הזה אכל טוב. שמונה, 9 פרות. כן. תסתכלי, פתחו פה את זה. לא מגרשת, מכניסה אותם. בארץ הם הרבה יותר הצבעים שבארץ הם נקיים יותר, שחורים. הנה, אלה בטח הם יותר. זה יש לה בעיה באגן. לא נכנסו אליהם. או, בבקשה. זה פרה, מה, אתה אומרים? לסבית. לסבית, אה? הנה נכנסות, הנה הם נכנסים אל המקום שלהם.